שלום לעורכת הדין אתי סדיס, שעוסקת בתחום ההתנגדויות לקיום צוואה וסכסוכי ירושה. מה שלומך? אז תאמלקי לנו את המקרה. קודם כל צריך להבין שזכות לרשת היא תלויה כבן זוג בכל מיני תנאים. קודם כל יש את המצב הרגיל של בני זוג נשואים, ששם ההגדרות מאוד פשוטות וברורות. מתי מתחילות הבעיות וסימני השאלה? כאשר בני זוג אינם נשואים, כמו במקרה הזה. במקרה הספציפי הזה בכלל עלתה שאלה האם הם היו אפילו בני זוג, למרות שחיו באותו הבית. מכיוון שמשום מה בית המשפט, לפי מה שקראתי אני לעומקו של פסק הדין, לא ראה במגורים המשותפים מספיק ראייה להיותם ידועים בציבור ולהיותם בעלי זכות לרשת אחד את השני. זאת אומרת, יותר כמו שותפים לדירה. כן. זה קצת נכנס לכל העניין שקוראים לו רצון המצווה, מכיוון שהזכות של בן זוג לא נשוי לרשת היא נובעת בקונספט שקוראים לו לפי סעיף 55 לחוק הירושה, קוראים לו מעין צוואה. זה אומר שבן אדם לא יתחתן עם בן זוגו, אבל בעצם המגורים המשותפים וקיום משק הבית המשותף, אתה רואה אותם כרוצים לצוות אחד לשני בכוונה שלהם. עכשיו, פה השופטת ראתה וניתחה את המצב והחליטה שלא הייתה כוונה לרשת מהבחינה הזאת שלא הייתה באמת כוונה לזוגיות אמיתית, לא הייתה כוונה למשק בית משותף, אפילו הייתה לה איזושהי הנחת יסוד שהגברת כפתה את עצמה על מתמודד הנפש מבחינת מגורים, שזה תופעה בפני עצמה, כל הניצול והעושק של כל מיני חסרי ישע. ובמקרה כזה מחפשים את היורשים הטבעיים? כן, במקרה הזה הייתה לו אחות, והיא היורשת הטבעית הבאה שלו. אני חושבת אבל שמאוד חשוב בכלל להבין שיכול להיות מצב שיש אנשים שמתגוררים ביחד, חושבים שהם בני זוג, חושבים שהם בעלי זכות לרשת, והם צריכים לבדוק את הדבר הזה בתוך עצמם. מכיוון שגם בני זוג שבאמת חיים חיי זוגית מלאה, יכולים למצוא את עצמם, עומדים יום אחד ומתמודדים, בעצם השאלה הפשוטה, האם בכלל אתם בני זוג, אז מה הם גרתם ביחד? זאת אומרת, יש זוגות שהם נגיד לא מתחתנים, כי הם לא מאמינים במוסד הנישואים, אבל הם גרים ביחד. ועלולים להיקלע לבעיה. לא עלינו, כמו במקרה הספציפי הזה, אחד מבני הזוג לוקה באיזושהי מחלה שאי אפשר כל כך לתקשר איתו, אז לך תוכיח שאחרי 20 שנה אתם לא בני זוג בעצם. קודם כל עולה השאלה, האם אדם שהוא מתמודד נפש לא יכול לנהל זוגיות בגלל שהוא מתמודד נפש? יש פה שאלות. יש פה הרבה שאלות. האם זה בסדר שאנשים ששניהם מתמודדי נפש לא זכאים, אין להם את הזכות הבסיסית הזאת להיקרא בני זוג? זאת שאלה אחת. אז מה את מציעה לעשות במקרים כאלה? אני חושבת, קודם כל אנשים צריכים להבין מה זה אומר כשאתה בן זוג ובן זוגך הולך לעולמו? זה למעשה מתחלק לשני חלקים. חלק אחד זה השאלה, אם הייתם ידועים בציבור, יש גם קודם כל את עניין חלוקת הרכוש המשותף. אם היא לא ידועה בציבור והם צברו או לא צברו ביחד נכסים, השאלה אם יהיה פה גם איזון משאבים ביניהם, זה כבר מתחיל בזה. רק לאחר הדבר הזה של לבדוק אם יש איזון משאבים, אני לא מדברת רק על הדוגמה הזאת, אלא באופן כללי, בין אנשים לא נשואים, שאחד נפטר. מה עם הרכוש המשותף או הלא משותף? איך מגדירים במצב כזה? אחרי שמחליטים מהו הרכוש המשותף, ומה הרכוש שנשאר לעיזבון, אז עולה השאלה מי היורש. אם לא היית נשואה לו או לא היית נשוי לה, מה עכשיו? איך אתה מוכיח בכלל שאתה בעל הזכות? צריך להיכנס לתהליך בבית המשפט, צריך להיכנס לתהליך של תצהירים. אני מאוד מציעה לתכנן דברים, לעשות צוואות, לעשות הסכמים. אם החלטתם לעשות לא לפי המצב הסטנדרטי, לכאורה, של נישואים. הרבה אנשים לא רוצים לפגוע ברומנטיקה, לדעתי, ולהתעסק בזה. כאילו, לשבת עכשיו עם אשתך או בת זוג שלך ולהגיד לה, תקשיבי, מאמי, או איך הכינוי של אחד של השני, מחר אנחנו הולכים לעשות צוואות ולחתום על מסמכים, זה כאילו פוגע ברומנטיקה, וזו הבעיה, אבל הנה, בבקשה, מגיעים למצבים כאלה. יש לי תשובה. זה גם נורא לא רומנטי שאחרי שהבן זוג שלך נפטר ואת מגלה שאת כלום. את יודעת מה? סיכמת את האייטם הזה בצורה הטובה ביותר. ללכת, להתייעץ. ואם באמת כל כך אוהבים וכל כך רומנטי וכל כך אכפת לכם, טפלו ודאגו לבן הזוג שלכם. עורכת הדין אתי סדיס, תודה רבה על הטיפים החשובים האלה. 13